נבחרת ישראל מנצחת 2-1 את אלבניה במשחק חוץ קשה מאוד, שאני יודע שאולי הרבה יסתכלו על אלבניה ויגידו, זאת נבחרת שלא נשמעת אולי יותר מדי חזקה או יותר מדי סקסית מבחינת השמות שלה, אבל צריך לזכור שכל השחקנים שיש להם כאן ב-11 הראשונים שלהם משחקים או בסריה A או אחד בלליגה, שזה בליו הקשר מגן הימיני שלהם, שישראל קצת חששה ממנו, אני גם תכף אראה לכם את זה, ובורחה שמשחק בפרמייר ליג, זאת אומרת יש להם באמת שחקנים מהליגות הטובות ביותר באירופה, זה לא אומר שהם בלתי מנוצחים או שהם בארבע רמות מעלינו, הם כמובן נבחרת שאנחנו יכולים לנצח, ועמדנו מולם ראש בראש יפה מאוד. ואם אני מסתכל על הסטטיסטיקות בצורה אפילו קצת יותר מורחבת ומסתכל על XG, כמו שאתם יודעים אני אוהב באמת להסתכל על זה, אז אפשר לראות שה-XG שלנו ושלהם היה כמעט זה, 1.57 שלנו ו-1.53 שלהם, זאת אומרת שהמשחק יכל ללכת גם לכיווננו וגם לכיוונם באמת בצורה שווה, והתוצאה יותר משקפת פה את המשחק הייתה טקו, אבל זה כמובן סטטיסטיקה יבשה, 13 בעיטות לשער וכן הלאה. עשה את ההבדל בתכלס זה הכישרון האדיר של מנור, שמראה שוב בפעם מי יודע כמה כמה כישרון יש לו וכמה הוא יוכל להיות שחקן גדול במידה והוא ימצא את הפוטנציאל שיש לו וידע גם להמיר את היכולת שלו לשערים, את יכולת הכידור שלו לשערים, ובמשחק הזה הוא עשה את זה עם שער שוויון מצוין שלו אחרי השתחררות של ליידנר. ובאמת אני חייב להגיד גם מילה טובה לויטור שעשה עבודה טובה מאוד לדעתי בהגנה, ההגנה שלנו רחוקה מלהיות מושלמת, עדיין יש לנו הרבה מאוד בעיות בכדורים נייחים, אפשר לראות שכל כדור נייח זה עדיין חצי מצב לשער, אבל, ויש פה אבל גדול, זה תהליך, וויטור הוא יכול באמת להיות חלק מהתהליך הזה לפחות בשנים הקרובות, כי אין לו עכשיו הרבה שנים לשחק קדימה, ולהיות עוגן הגנתי מבחינתנו כדי לעזור לנו קצת יותר בפרמטר הזה. מעבר לזה שגם ויטור כמעט קבע שער ממסירה נהדרת של מי אם לא מנור סולומון, אחרי כדור קרן קצר שבאמת הגיע למנור, והגבהה לרחבה ויטור עם התמצאות מצוינת ברחבה, בדרך כלל הוא גם שם את השערים האלה, הוא מאוד מסוכן למצבים נייחים. אבל אם מסתכלים על מפת החום במשחק הזה, אפשר לראות, כמו שאמרתי, שליידנר ובמקרה הזה דור פרץ עזרו כאן באגף השמאלי הרבה מאוד מול המגן קשר הימיני שמשחק ברייו ואיקנו בשם בליו, שמשחק בעיקר על הכנף הימינית, ואפשר לראות איפה העמדה שלו, העמדה הממוצעת שלו הייתה, הוא שחק מאוד מאוד גבוה והם חששו מזה. אפשר לראות שליידנר לבדו כמעט ולא עלה יחסית להתקפה, אלא ניסה לייצב איזושהי עמדה יותר בחלק ההגנתי בשביל קודם כל למנוע ממנו לייצר איזשהו משחק דרך האגף. דסה לעומת זאת הוא מגן הרבה יותר התקפי והוא מקבל הרבה יותר חופש גם לעלות להתקפה, לפחות במשחק הזה, למרות שגם ליידנר לדעתי הוא מגן התקפי יותר, אבל ראינו במשחק הקודם איך כדור עומק עליו מול איסלנד הוביל לשער, אז דסה באמת שיחק במקום יותר, בעמדה יותר התקפית, וגם נתן כדור מצוין לדור פרץ למצב שהיה יכול לצאת ממנו הרבה יותר, שבסופו של דבר נגמר בבעיטה של ג'אבר שנעדפה על ידי השוער. ואם יש משהו שאפשר לקחת מהמשחקים הראשונים תחת אלון חזן מעבר לניצחון, כי ניצחון זה כמובן נחמד, יפה מאוד, זה גם ניצחון חוץ, וזה לא פשוט בכלל לנצח במגרש חוץ כזה, עדיין מה שאני לוקח מכאן יותר זה את השיתוף של השחקנים הצעירים והאדם החדש ביחד עם השחקנים היותר מנוסים, שחקנים כמו ג'אבר, כמו אבדה וסולומון כמובן, שהם כבר יהפכו להיות כנראה העוגן שלנו בחלק ההתקפי לקראת השנים הבאות, אבל שחקנים כמו ג'אבר, שחקנים כמו קרצב, ליידנר, שחקנים כאלו שנכנסים ובעצם פותחים בהרכב ומתחילים להשיג קצת ניסיון אירופי וניסיון בינלאומי, שזה דבר אחר לגמרי לשחק בנבחרת ולהתנסות באיך זה לשחק נגד נבחרות אחרות, כי זה שונה בתכלית מאשר הקבוצה שלך, ומקבלים כאן את הבמה, בבמה הגדולה ביותר בנבחרת ישראל, ואני שמח על זה, כי בסוף זה שחקנים שיוכלו לקחת אותנו לקראת השנים הבאות, וליגת האומות זה נחמד, זה טוב, במקום שאנחנו רוצים שנבחרת ישראל תנצח וגם תסיים במקום הראשון, כי זה ייתן לנו סיכוי קצת יותר גבוה על דרך הפלייאוף לאיזשהו מקום, במידה ואנחנו לא נעלה דרך הבתים, לעלות ליורו, אבל זאת לא מטרת העל. מטרת העל היא לבוא מוכנים לקראת הבתים. צריך להתייחס לליגת האומות כסוג של טורניר הכנה לקראת הבתים, שכמובן אם אנחנו נצליח לסיים במקום הראשון או השני, זה נחמד וזה טוב, כי אז אנחנו נוכל לנשור לפלייאוף, במידה והנבחרת שתסיים במקום הראשון, אם אנחנו נסיים במקום השני, דוגמה, תעלה ליורו ישירות. אז אפשר להגיד באמת בשמחה ובלי טיפה ציניות, שיש לנו עתיד בנבחרת ואנחנו יכולים להסתכל קדימה ובאמת להיות אופטימיים, אבל זה רק ניצחון אחד. תנו לנו לשמוח מהניצחון הזה. אני מקווה שהנבחרת גם תעשה תוצאה טובה באיסלנד, והלוואי ונסיים גם במקום הראשון, למרות ש... בוא נגיד שלא בטוח שזה יהיה טוב לנו, כי אם אנחנו מסיימים במקום הראשון, אנחנו עולים לדרג הראשון בליגת האומות, שזה אומר שבפעם הבאה אנחנו כנראה נפגוש בליגת האומות נבחרות כמו ספרד, צרפת, איטליה, אנגליה וכן הלאה, ויהיה לנו מאוד מאוד קשה בכלל לעמוד מולן, אבל
אם אנחנו נעמוד מולן באופן קבוע, יכול להיות שגם זה יעשה טוב לשחקנים הישראלים, אולי אפילו אם נצליח להוציא איזו תוצאה טובה, זה פתאום יפתח לאיזה שהם סקאוטרים עיניים לגבי שחקנים ישראלים כאלו ואחרים. לכו תדעו, זה תמיד טוב, קודם כל המטרה היא לנצח, וישראל עשתה את זה פה, והיא הגיעה למשחק הזה בשביל לנצח. זאת אומרת, היא שיחקה פתוח, זה היה כיף לראות, מחצית ראשונה לא היינו טובים, מחצית שנייה היינו הרבה יותר טובים, המשחק היה בשליטתנו, ולדעתי, אם היינו קצת יותר חדים, בדקות האחרונות היינו יכולים גם לעשות את השלישי, לסגור את המשחק עוד לפני, אבל בוא לא נהיה גרידים, לקחנו כאן 3 נקודות, ובאמת כל הכבוד לנבחרת ישראל, אל על ישראל לקראת המשחק ביום שני. אז אם אהבתם, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולפתוח את הפעמון בשביל עוד התראות, ופה למטה סרטון לגבי מנור סולומון והשמועות לגביו לקראת העונה הבאה.